מעבר לכל יש עוד קול. נניח בדקת את הכל, אבל בדקת את הכל, אבל תמיד שבדקת זה מוגבל למה שבדקת. כן, זה דומה למשל, זה תמיד, לא, אבל נניח כל, אבל זה מוגבל לזמן מסוים. בשבילה. יפה. לא, אתה מתחייב ל-100% הצלחה, אתה מתחייב. יפה, רציני. שאלה אותה ככה. לא, אם תקרא את סוף הספר, לא תהיה לך שאלה. רגע, עכשיו אמרנו עוד דבר. יש את הנושא של הסיבתיות, שאתה מניח שזה מוביל לזה, זה תוצאה של זה, ואז אתה אומר, יש חוק. אבל לא יצויר שאין סיבתיות, אם נאמר שכל מה שנדמה לך סיבתיות זה לא סיבתיות, שהנייר נשרף לא בגלל שזרקו אותו לאש, אלא כי עכשיו יש משהו אחר שגורם להיות שרוף, אז גם כן אין חוקיות. שימו לב שהחוקיות של הטבע תלויה בתפיסת סיבתיות, של סיבת תוצאה. אוקיי, עכשיו, לאיפה מוביל כל המהלך הזה, ובן אדם מניח שהצורה הזאת משפיעה על הצורה הזאת, והוא לא קולט, מה, הרי מה זה נקרא סיבתיות? נגיד שזה דוחף את זה, זה דוחף, דחף. עכשיו אתה מניח למה זה פה, כי משהו דחף. אבל אם אתה תחשוב בהיגיון, רגע, אבל עכשיו נגיד היד פה, היא נמצאת ברגע A. היד דחף, היד פה, היא נמצאת ברגע B. כאילו, היד פה ברגע B, היד פה ברגע A. אבל למה אתה חושב שיש קשר בין מה שקורה ברגע A לרגע B? אתה אומר, מה זאת אומרת? אבל זה קרה אחרי, אני ראיתי שזה דחף. רגע, אבל זה שני רגעים שונים. ברגע אחד זה היה פה, ברגע אחר זה פה. אבל אתה מניח שמה שהיה ברגע A, ברגע 37 משפיע מה שקורה ברגע 38. זה כמו בסרט. אתה מניח שאם יש עיגול, זה בגלל שכל הזמן היה פה עיגול. לא. אם היו רוצים, היו עושים שלא היה פה עיגול. רק עכשיו החליטו שגם פה יהיה עיגול. מישהו בפריים הזה החליט שיהיה עיגול, אם הוא לא היה רוצה שיהיה עיגול בפריים הזה, הוא לא היה עושה עיגול. מי החליט ולמה? נפה. ואז קופצת השאלה, אז מי מחליט? אין בעיה, יבוא בן אדם ויגיד, אוקיי, אתה טוען ששום דבר פה אין חוקיות. אם אין שום חוקיות, אז מי מחליט שיקרה ככה ולא אחרת? איך יש רצפים? מי מחליט שיהיה רצף כזה או רצף כזה? מה זאת אומרת לו, שנייה? זה אותו שאלה. כן, אבל... איך יש... שנייה. רגע. אי חוקיות זה גם חוקיות. שנייה. חכה. אם יש אין סוף אפשרויות, אז בתוך אין סוף אפשרויות יש גם רצפים. אם אני אקח קוביה ויזרוק אותה 3 פעמים, מה הסיכוי... שנייה, אני אקח קוביה ויזרוק אותה של 6 ספרות ויזרוק אותה 10 פעמים. 60 פעמים. מה הסיכוי שיצא לי אחד אחרי השני, 1, 2, 3, 4, 5, 6? קטן. אבל אם אני אזרוק את הקוביה אין סוף פעמים, יהיה לי בתוכה את כל הרצפים. כל הרצפים יהיו לך, למה? כי יש לך את כל האופציות. אם אתה זורק אין סוף, יהיה לך את כל הרצפים. יהיה לך את כל הרצפים. כל הרצפים יהיו לך. מה יש לך לצורך את זה לך? למה? כי זה יהיה עם סוף אפשרויות. יפה. עכשיו שואל הבן אדם, אז מי מחליט רגע? אז הבנת לך יש רצפים? כי יש אין סוף אפשרויות. אז במקרה אתה עכשיו ברצף שבו שתמיד שורפים נייר, זה נשרף. אבל אם היית פה עוד טריליון שנה קדימה, עוד טריליון שנה אחורה, או שהיית עכשיו זז טיפה שמאלה, שימו לב, או שהיית זז קדימה אחורה בזמן, או שהיית זז ימינה שמאלה בתוך המקום. אם היית זז, יכול להיות שאל לך רצף אחר. עכשיו, ישאל הבן אדם, אז מי מחליט איזה צורה תהיה איפה? אז מי מחליט שזה יהיה הרצף פה? ומי מחליט שזה יהיה פה? מי מחליט? תשובה. אף, ואז מזה מנסים להביא את אלוהים או משהו. לא, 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 לא. אף אחד לא מחליט. יש מקום אינסופי. יש זמן אינסופי. בתוכם יש את כל האפשרויות. כרגע, כרגע, במקום אחר יש את כל האפשרויות. ולא רק שכרגע, במקומות אחרים יש את כל האפשרויות, אלא שפה, במקום הזה, בזמנים אחרים יש את כל האפשרויות. גם במקומות אחרים, דוגמה, נגיד עכשיו ניקח נייר לשרוף. גם תדע לך שבמקומות אחרים יש מציאות אחרת, שבה כרגע, ברגע הזה, יש עולם אחר שבו מדליקים וזה לא נשרף, אבל גם במקום הזה, לא רק במקום אחר יש אפשרות אחרת, אלא גם במקום הזה, ברגע אחר יש אפשרות אחרת. תדע לך שבעוד טריליון שנה פה, אם תדליק וזה לא יישרף, כי זה אינסוף אפשרויות, אינסוף זמן. זאת אומרת שבכל מקום, בכל זמן, חייב מתישהו להיות את כל האפשרויות. ואתה רק אחד מהם, זה כל הסיפור, לא מעבר לכך. אבל איך יש את כל האפשרויות? זה עניין אחר, את פוטנציאל של אינסוף אפשרויות.
ואתה בכל פעם חווה רצף לפי המקום והזמן שבו אתה נמצא. אבל שום רצף הוא לא יותר הגיוני או פחות הגיוני. כי אין דבר כזה לומר זה יותר הגיוני מזה. הרי מה כל הטיעון של האלוהים אומר? זה לא הגיוני, איך נהיה זה? למי אמר שזה לא הגיוני? כי אתה עיוור, היית רק את זה. אבל אם היית זז שמאלה בגלקסיה, היית רואה גם רצף אחר. לא רק אם היית זז שמאלה בגלקסיה באותו זמן, אלא גם אם באותו מקום היית זז קדימה או אחורה, גם היית רואה משהו אחר. זאת אומרת, במקום שלנו, בזמן אחר, או בזמן שלנו, במקום אחר, קורים דברים אחרים. ולכן כל ההוכחות שיש אלוהים הם כולם כמובן קשקוש, ויש הרבה סיבות למה זה קשקוש, שחלק מהסיבות כתובות בספר, אבל בנוסף לכל זה גם ההבנה שיש אין סוף אפשרויות, אין סוף זמן, אין סוף מקום, ואתה רק אפשרות אחת, אז איפה אתה צריך את אלוהים בסיפור? כאילו איפה נכנס מי ברא, מי עשה? לא ברא, לא עשה, תמיד קיים, תמיד זמן, תמיד מקום, אין סוף אפשרויות, ואתה אחת מאפשרויות. וחוץ מזה, וגם לא יכול להיות שיש אלוהים, כי אם יש אלוהים, אז יש גם לא אלוהים, וכו' וכו'. ובסוף, בסוף, בסוף, יש פה בסוגריים משהו יפה שאומר, מתחילת הזמן, עכשיו ישאל בן אדם שאלה, כמה זמן עבר מתחילת הזמן? יש כאלה שאומרים, לא יכול להיות שהזמן תמיד קיים. כי אם הוא תמיד קיים, זה אומר שעבר זמן אינסופי מההתחלה, ואי אפשר לעבור אינסוף. יש התחכמות כזאת, בכל מקרה השאלה אומרת, כמה זמן עבר מתחילת הזמן עד עכשיו? תשובה, עבר אינסוף זמן פחות הזמן שעוד לא עבר. כי אם נגיד שעבר אינסוף זמן, זה לא נכון. אתה לא יכול לעבור אינסוף זמן. אי אפשר לעבור אינסוף זמן. הזמן הוא אינסופי. אבל מכאן אחורה זה לא אינסוף זמן. הזמן הוא אינסופי, אבל מכאן אחורה זה לא אינסוף זמן. למה? מכאן אחורה, למה? כי כל טווח הזמן הוא אינסופי. זה אינסוף. ומהקצה של אינסוף עד לפה, זה אינסוף זמן, פחות הזמן שלא עבר. שעוד לא עבר. אבל אינסופי גם ככה, זה משנה. לא, כי אם אתה תגיד שעבר אינסוף זמן לפניך, זה לא יכול להיות. לא יכול להיות שעברת אינסוף זמן והגעת לפה. לא יכול להיות שעברת אינסוף, אם נגיד שהזמן תמיד קיים, יש כאלה מנסים להוכיח, לא יכול להיות שהעולם תמיד קיים. כי אם הוא תמיד קיים, זה אומר שעד עכשיו עבר אינסוף זמן. ולא יכול להיות שעבר אינסוף זמן, ולכן לא יכול להיות שהוא תמיד קיים. למה לא יכול להיות שעבר אינסוף זמן? אי אפשר לעבור אינסוף. מה, עד עכשיו עבר אינסוף רגעים? איך יש יכול לעבור אינסוף רגעים? בכל מקרה, ההבנה היא, ההבנה אומרת שיש אינסוף זמן, ואתה יודע כמה זמן עבר מההתחלה עד עכשיו? אין סוף זמן, פחות הזמן שעוד לא עבר. תגיד לי כמה זמן לא עבר, אני אגיד לך כמה זמן לא עבר. אני לא אומר, אין החלה. אותו דבר. זה הוכחה, יש כאלה שטוענים, יש כאלה שטוענים, שלא יכול, לא, יש כאלה שטוענים, שחייב שיש התחלה. ושלא יכול להיות שאין התחלה. כי אם תגיד שאין התחלה, זה אומר שעד עכשיו עבר אין סוף זמן. ואי אפשר לעבור אינסוף זמן, ולכן יש התחלה. וזה כמובן קשקוש, כי הזמן הוא אינסופי. ואז יש על הרגע, אז כמה זמן עבר עד עכשיו? תשובה, אינסוף פחות מה שלא עבר. זה כמו מקום, המקום הוא אינסופי. שזה אינסוף? זה לא אינסוף? לא, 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 זה אינסוף פחות מה שלא עבר, תרכז. מה נגיד לדבר במקום? זה גם אינסוף. כמה, מה המרחק מפה? מה המרחק מפה לנקודה הכי רחוקה? אינסוף. לא אינסוף. אינסוף פחות הזמן, אינסוף פחות המרחק לצד השני. לא נכון, לא אינסוף, מפה להכיר רחוק זה לא אינסוף, כי אני לא בצד השני. תרכז, יש בזה שכל. מפה לאינסוף, זה לא אינסוף, זה לא אינסוף. זה אינסוף פחות פחות הצד השני. לא, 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 זה חשוב. אבל זה גם לא אינסופי. זה לא אינסופי, זה אינסוף. לא, כי לא נכון, כי אתה חלק מאינסוף. זה חלק מאינסוף. וחלק מהאינסוף הוא לא אינסופי? לא, לא, הוא חלק מהאינסוף. ובנימה אופטימית זו, אנחנו... אגב, לגבי הזה... נענה, לא על השאלה שלו, מה השאלה, כן. על הסתימה. רגע, שנייה, עוד שנייה. על הסתימה של השירותים, זה יפה. לא, אז אנחנו שנייה, בנימה אופטימית זו, תמשיך הפעם הבאה, תודה.